תמיד אנחנו לא מבינים איזה פלא עצום זה. אבל זה פשט בגמרא, מסכת עירובין. איזה דבר חמור זה, רבותיי, איזה דבר קשה זה. יש דברים שהם ביהדות של עם ישראל קו אדום, שאסור לעבור אותם. אבל זה פלא עצום, זה ממש מזעזע ומפחיד ומחריד לדעת. בן אדם חושב שהוא עלמי מנחות, תנעלני, לא צריך להפחיד, לא צריך לדבר. כל מיני בלבולי מוח שאנשים מדברים שטויות, מה זה קשור? בן אדם עכשיו הולך, נוסע בכביש מהיר או בכביש בהיר, ויש רמזור אדום והוא נוסע בום על הרמזור אדום. סכנת נפשות. או שהוא חס ושלום ייכנס במישהו, או מישהו ייכנס בו, וילך לו כל החיים שלו. ואם לא ילך לו כל החיים שלו, הוא יכול להרוג מישהו, העונש שלו קשה ביותר. בן אדם לוקח סכין ורוצח בן אדם, זה הדבר החמור ביותר. למה? כי אתה לקחת נפשות. רק הקדוש ברוך הוא יכול לקחת נפשות. בן אדם שרוצח והורג מישהו, על דעתיו יטיפוך. העונש כזה חמור שהעונש שלו השם ישמור ירחם ויציל, שגם אותו הורגים. למה? הוא הוריד, בן אדם הוריד את הנשמה שלו מהגוף, אז גם מידה כנג מידה, אלא אם כן בן אדם יעשה תשובה וכו', אבל זה דבר חמור ביותר. אז אנחנו יודעים, רצח, לנסוע באדום, יש דברים שהם קווים אדומים בחיים של הבן אדם, בנפש שלו. בן אדם יודע שאם יעשה אותם, הוא יכול לגמור את כל החיים שלו או של מישהו אחר, או לבלות את כל ימי חייו בכלא. אז אם יבואו בני אדם ויגידו וירתיעו ויתריעו ויגידו, עוד מגיל צעיר, תדע שהעונש על עבירה כזאת זה חמור ביותר. העונש של מי שרוצח בן אדם, העונש שלו חמור ביותר. העונש של מי שנוסע ברמזור אדום ועושה דבר קשה ביותר, זה דבר חמור ביותר. יבואו בני אדם ויגידו, לא צריך לדבר על זה, לא צריך להפחיד, לא... זה שטויות במיץ עגבניות. מי שיגיד דבר כזה ויעמצל וידבר וקשקט כל הקשקושים האלו, יבעטו אותו בביתה מהאולם או מכל מקום שישמעו שיגיד בן אדם דבר כזה. למה? כי הדבר הזה, אומר הרמב״ם במורה נבוכים, נותן הרתעה שאנשים לא יגיעו להגיע לדברים חמורים כאלו. כך כותב הרמב״ם בכל מה שקשור למה? לעריות, לדברים חמורים, משכבי ביאה אסורים. הורתנו בזאת, הרתעה. יש הרתעה לבן אדם. אם אתה הולך עם אשת איש, אם אתה הולך עם גויה, אתה הולך עם משכב זכור, אתה עושה עבירות של חמורים ביהדות כמו זרע לבטלה, הדבר הזה הוא קו אדום. אתה לא יכול להגיד ולא להגיד, זה דבר שלא צריך לדבר עליו, זה מרתיע, לא צריך להפחיד. כל הדברים האלו זה בלבולי מוח. הדבר הזה נקרא, רבותיי, הלכה פשוטה בשולחן ערוך. הלכה. הלכה זה לא חסידות, זה לא כתוב רק לחסידים, זה העיקר. זה העיקר ביהדות. מרן בשולחן ערוך, בסימן כף ג' באבן העזר בספרו כותב, אסור להוציא שכבת זרע לבטלה. ואבון זה של הוצאת שכבת זרע לבטלה חמור מכל עבירות שבתורה. מרן זה רבי יוסף קארו, מרן המוסמך, כותב הלכה למעשה. וכל אלו שחוטאים באבון זרע לבטלה, משחיתים זרם לבטלה, עליהם נאמר ידיכם דמים עליהו, וכאילו הרג את הנפש. כאילו הרג את הנפש. איך אפשר באבונות הרבים לא לדבר על מה שקשור לשמירת הברית? איזה דור אנחנו נמצאים, רבותיי? אבל זה, רבותיי, דברים חמורים ביותר, שצריך להיזהר לא לעבור על הדברים האלו של ביות אסורות. כי אם חס ושלום בן אדם פוגם בברית, יש רשות לעורלה שהיא הרצועה לבוא להלקות את הבן אדם.